מתחם עילית, לב ליבה של המדינה, במקום שבו עמד פעם מפעל השוקולד המיתולוגי, מחכה לכם חוויית מגורים שתסחוף אתכם מעלה-מעלה. מגדלי עילית של חברת מצלאוי, חזון חדש עוצר נשימה בעוצמתו, יופיו ואיכותו. מגדלי עילית, מתחם מגורים יוקרתי המסמל יותר מכל פרויקט אחר בארץ, אורח חיים מודרני, מלא חיים, המשקף הצלחה, הרפתקנות וקדמה. הקצב מהיר ודינמי, נתיבי איילון, הרכבת הקלה, כיכר המדינה ומתחם הבורסה לעסקים. ומעבר לצומת, הקאמרי, האופרה הישראלית ומוזיאון תל אביב לאומנות. מגדלי עילית, אדריכלות בתנועה, פרי חזונו של האדריכל הבינלאומי סמי טיטו. עיצוב קינטי, תכנון מופתי ואסתטיקה אורבנית שמשאירה את העיר מעבר לצומת ומחבקת אתכם בשקט ובנועם. לגור כאן זה ליהנות ממערכת חינוך מובילה עם בתי ספר נחשבים ובתי ספר תיכוניים מבוקשים הסמוכים לביתכם. דמיינו את החיים במגדלים, נוגעים בשמיים, משקיפים על המטרופולין. ההמולה נבלמת בזכוכיות המגדל, ובפנים שקט ושלווה של חיים איכותיים. המרחב הציבורי כולל לובי כניסה מפואר, חדר כושר משוכלל, מועדון דיירים מפנק, ולובי עליון שממנו תוכלו לצאת אל הפארק הפנימי שהוא ריאה ירוקה בלב המטרופולין התוסס. הסלון שלכם מרחף באוויר מעל העיר. הנוף עוצר את הנשימה והופך את הישיבה לחוויה מהפנטת. יחידת ההורים היא המקום האינטימי שלכם. כשאתם יחד מעל כולם, השמיים הם הגבול. כשהשמש שוקעת, אורות העיר קוראים לכם לצאת ולהצטרף לחגיגה. תיאטרון, אופרה, מסעדות ומועדונים, הכל מיידי, קרוב ונוח. ובסוף הלילה, אחרי שטרפתם את החיים, אתם ברגע אחד שוב בבית. מתרוממים מעל שעון המסיבה אל השקט שלכם. חברת מצלאוי הינה חברה ציבורית שהוקמה לפני 35 שנה על ידי סמי וקלרה מצלאוי ומנוהלת עד היום על ידם באווירה משפחתית תוך התייחסות אישית וקרובה לכל פרויקט ולקוח. אופייה המיוחד של החברה כיזמית, כמבצעת וכחברה קבלנית גם יחד הפכו אותה לשם דבר ויקנו לה מוניטין רבים. זה הזמן להצטרף למגדלי עילית ולהיות חלק מהסקייליין החדש והיפהפה של מתחם הבורסה ברמת גן בואכה תל אביב.